כבר איזה חודש אני מנסה לכתוב את זה. לא משנה איזה מילים בחרתי, זה יותר גדול מזה. בסוף אצליח להעביר את המסר. בסוף אצליח להסביר את סוג הקשר. לעשות כמו שעשיתי קודם? ישבתי וחשבתי איך אפשר כאן לרגש, לשבת על הביט, חיים שלמים לא לפקשש, להגיע ולגעת ישר לנשמה. מה עושים עם זה שאחותך פאקינג מדהימה? הכל זורם, הכל מהמם, בואי ותקשיבי טוב איך הכל מתחמם. מחליפים זיכרונות, נכנסים לכיוון, איך הלכת לעזריאלי ברגל עם החנון. יודעת אחות במי מדובר? השתקן, הראשון, המוזר. לפחות כבר למדת מאלף עטף רגבנים שיושבים איתך בענף. היום יש צבא וכל השכונה בחורים ממתינים לך מתחת לאף. העיקר שאמרת שיער עוד יצמח, הברבי עדיין שוכבת בפח. באמת אחותי זה נראה לך ראוי? במשך שנתיים חיפשתי פיצוי. את באייסי תקועה, אני על ערוץ הקניות קפואה, ולו תסיף ממני כדור ושהייתי בצום אכלת בכיפור. It's the bigger love of the family. זה גם לא קשור רק לקשר דם, זה מעבר. מגיל 7 היית מלווה אותי לפאקינג כניסה שלה בית ספר, משמיעה לי היפ-הופ, עושה לי שיעורים בסדר. וכשהיית בצבא אשכרה סבלת מחום יתר, אמרתי תעשי הכל רק תתרחקי ממוצבים. תוך חודשיים קורס מצאתי את עצמי בהוגמר 80. ככה זה, הגורל צוחק לנו בפנים, שהמצב נראה גרוע את מרימה את העניינים. את דלת מולי תמיד זמינה, כל בעיה שהיה לך חפירה מיותרת את תמיד עונה. לא חושבת פעמיים, תמיד מתעניינת, יום הולדת שמח, יא אחות מהממת. Bigger love of the family.